והסכסוך עם הפלסטינים ייקח עוד הרבה מאוד זמן, לדעתי, עד שהוא ייפטר. והדרך שלנו, כשאנחנו זוכרים שבסוף משיגים את האינטרסים שלך מתוך ישיבה חזקה ועמידה איתנה, גם פיזית וגם רוחנית, של כל העם והרוח של העם ביחד, זה יביא בסוף להבנה של הצד השני שאותנו מכאן לא עוקרים. אי אפשר לעקור. לא מתוך ישראל ולא מתוך יוש, שהיא חלק בלתי נפרד מישראל. ועם זה הם יצטרכו ללמוד לחיות. כשניסינו משהו אחר, וזה היה הסדר אוסלו, שילמנו בריבית דריבית. שילמנו עד שלא יכולנו יותר. ב-2002, אפריל 2002, אם אני לא טועה, יצאנו לחומת מגן, כי לא הייתה ברירה. וזה הכיוון שאני חושב שהמדינה צריכה ללכת אליו.